האם זה בסדר לראות יחסיות? כמובן, אנחנו לא מחליטים בשביל ארצות הברית, זה גם לא עניין שלנו, ארצות הברית. רק רגע. אבל עקב ארצות הברית, לדון אם זה בסדר, בחירות יחסיות. מה זה? עוד מעט נסביר. יש בחירות רוביות ויחסיות. אורח משפט של הרב קוק, מרן הרב קוק, קוף צדיטט. הלכות דיינים, סעיף ב'. מעשה שהיה, כך היה. הרב הראשי לצ'כוסלובקיה, הרב ברודי, הרב חיים ברודי בפראג, כתב לרב קוק. אחרי מלחמת העולם הראשונה, כל מקום בחר את הנציגים שלו בתורה, כל קהילה, על פי השיטה שהוא רצה. נראה עוד מעט כמה שיטות יש. עכשיו, במונקאץ' היה רבי ממונקאץ' והרוב היו חסידיו. והם לבדם הנהיגו את הקהילה. את כל מנהיגי הקהילה היו ממונקאץ'. בלי לתת ייצוג לאחרים, כגון ציונים, או חסידי בלץ, או חסידי ויז'ניץ, וכו' וכו'. זה נקרא בחירות רוביות. כלומר, מי שזוכה, המפלגה, הקבוצה, שזוכה ברוב, היא לוקחת כל הכיסאות. והיריב אינו זוכה לכלום. אחרי הרבה גלגולים, זה הגיע לרב הראשי, הרב ברודי. הוא היה בעד בחירות יחסיות. כלומר, יש בהנהגת הקהילה אחוזים כפי אחוז הציבור, הבוחרים. יש ייצוג לכולם. מה עדיף? ייצוג לכולם או הכל לאחד. אנחנו מבינים שהכל לאחד יש לזה מעלה. יש מפלגה אחת, אין ויכוחים, אין סיבוכים, כולם מסכימים, וכן הלאה וכן הלאה. אבל יש חסרונות. החסרונות הם ש... שלום. שלום, הרב אבינר. כן.
מצד שני. אין ייצוג לכולם. בחירות יחסיות, זה בסדר. זה לא נגד התורה. גם אם זה היה נגד התורה, מותר לציבור בדברים כאלה להחליט מה שהוא רוצה. מה שנקרא, בני, בבת רד אבחת עמוד ב', שאפילו מפלגה של סנדלרים, של שוחטים, יכולים להחליט מה שהם רוצים. הוא אומר שיש סברה גדולה לעשות בחירות יחסיות, כי כל מפלגה יש לה עניין מיוחד, ולכן צריך לתת לכל מפלגה לבטא קושיה. אם יש נציג של המיעוט, הוא שותף בהחלטות על הרוב. יוצא שהמיעוט הוא מחליט דברים, הוא משפיע על ההחלטות שנוגעות לרוב. הוא אומר, זה מופרך. כי, אלא מה אתה מציע? לדרוך על המיעוט. הוא מביא דוגמה, שכשמשה רבינו בחר, פרשת בעלותך, 70 זקנים לסנהדרין, הוא לקח 6 מכל שבט. ולא לקח כולם מהשבט הכי גדול. אפילו לא לקח יותר נציגים משבט גדול ופחות משבט קטן. אולי שבט גדול ייקח 8, שבט קטן ייקח 4. לא, לקח מכולם. כדי שכל שבט הוא יוכל להתנהל איך שהוא רוצה. יש איזה צד חילוק בין אנשים. אי אפשר לקפר זכויותיהם. וזה גם יותר יעיל. כי כל מפלגה מפויסת, על ידי מה שתדע שיש לה בכוחה, הוא מפר בזכותה בהנהגת הציבור. אם ההנהגה, אם אני נגד, כי הרוב, אני מהמיעוט, אני לא אשתף פעולה. אני לא אלך לצבא, אני אבריח מיסים, אני לא יודע מה לעשות. הוא מקשה קושה. אחרי רבים לעשות, ולא מיעוט. לא. זה כשהרוב בא מכוח כולם. אבל כולם פה רוצים לתת אפשרות למיעוט. אז זה בסדר. אנשי המעמד, כהנים לויים וישראלים. למה? הישראלים הם הרוב. גם להם. מינוי סנהדרין, צריך שיהיו כהנים ולוויים. אבל הם מיעוט, הם גם. תשובה ארוכה. לא לעשות שום עוול לחלק אחד ולומר שהוא מתבטא לגמרי בערך הרוב הכללי. לא כל דבר יש ביטול ברוב.
כך כתוב, חתיכה הרויה להתכבד, היא לא בטלה בראש. זה כמו שותפים. ושותפים לא הולכים אחרי הראש. כלומר, יש 10 שותפים, אנחנו מחליטים למכור את העת הזה. אחד מתנגד, אי אפשר לעשות נגדו. מה שאפשר לעשות זה לפרק את השותפות, ולהרכיב שותפות חדשה עם 9. כמובן, זה מהווה לחץ על האחד. אבל עקרונית, צריך לאישור כל השותפים. יש תשובה במשפט כהן. האם כלל ישראל זה שותפים או זה ציבור? ציבור. אבל פה מדובר בקהילה. אם אין בחירות יחסיות, יהיה פירוד, בפירור, בקהילה. המיעוט לא יתפייס, ויבנה בו במה לעצמו. הבנו את העיקרון. איך זה קורה בארצות הברית? זה בחירות יחסיות או בחירות רוביות. מסובך. כמעט אף אחד לא מבין. גם אני. קודם כל, הבחירות הן לא יחד כל האומה, אלא כל מדינה ומדינה. מ-50 המדינות של המלך לא אחשוורוש. קוראים לזה בחירות יחסיות אזוריות. נציג תל אביב, נציג ירושלים ונציג חיפה. למה הרעיון הזה? הנה, יש צ'אט. מספר האלקטורים למדינה הוא ביחס למספר תושביה. נכון. לפי זה, זה לא רובי, אבל נראה עוד מעט. למה בארצות הברית יש בחירות לחוד בכל מדינה? כי זה היסטוריה. ארצות הברית לא נבנתה בבת אחת כמדינה אחת. אלא היו קולוניה, קולוניה פה, קולוניה פה, קולוניה פה. כל אחד עצמאית. ולא רצו כל כך להתאחד. כל קולוניה הייתה שונה. היה קשה להתאחד. פה זה נוסד על ידי הולנד, נכבש על ידי הבריטים. פה נוסד על ידי צרפתים, נכבש על ידי הבריטים, לואיזניה, לואיזנה. פה ישירות על ידי הבריטים. פה יש עדיין אינדיאנים. פה יש חקלאים. חקלאים פשוטי עם. פה יש סוחרים. פה יש אינטלקטואלים. פה יש דתיים מאוד. פה יש מזלזלים. כל מדינה שם, יש לה אופי מיוחד. ולכן, היה קשה לאחד. אבל כשהתחילה מלחמת העצמאות, אמר בנג'מין פרנקלין, חבר'ה, אם לא נהיה תלויים זה בזה, נהיה תלויים זה על יד זה. מכוח המציאות, אבל שכחתי לומר, כאלה, עם עבדים, עבדים, אפריקאים, וכאלה בלי עבדים, נגד עבדות. אחר כך, זה גם היה ברקע מלחמת האזרחים. אם כן, יש בחירות אזוריות, כי כל אזור יש לו אופי לחוד. עכשיו, כל אזור בוחר, איך זה נקרא? אלקטורים, נציגים שלו. יש 538 אלקטורים.
יש 50 מדינות. אם כי על כל מדינה, 10 אלקטורים. לא. זה תלוי בגודל המדינה, כמו שכתוב פה בצ'אט. מדינה עם המון אוכלוסייה, כגון קליפורניה, 55 אלקטורים. מדינה עם מעט אנשים כמו ורמונט, 3 אלקטורים. לא, זה הגיוני, זה הכל יחסי. אבל, למה, את אומרת, זה לא בחירות ישירות. זה בחירות ייצוגיות. העם בוחר את האלקטורים, ואלקטורים בוחרים את הנשיא. וזה נעשה מדינה-מדינה. למה הדבר הזה? גם זה סיבות היסטוריות. בחירות אזוריות זה סיבות היסטוריות, גם זה סיבות היסטוריות. יש שאמרו, לא העם יכול לבחור בחירות ישירות לנשיא. העם המון יש, חקלאים בורים, לא מבינים כלום. עלולים לבחור בעד איזה נוחל, איזה טיפש, איזה וזה. אז מי יבחר? הסנאט, הקונגרס. אבל מה, אז העם הוא מחוץ למסלול? ככה העם הוא במסלול, ולא לגמרי במסלול. אם כן, העם בוחר את האלקטורים, והאלקטורים בוחרים את הנשיא. אבל כמובן, העם בוחר את האלקטורים, על פי מה שהם אומרים, שיבחרו, איזה נשיא יבחרו. יוצא, האלקטור הוא חייב, הוא נבחר על פי מי שהוא חושב שהנשיא, והוא צריך לבחור את הנשיא על פי מה שהעם שבחר בו, בשביל זה בחר בו. יש מדינות שהוא חייב, יש מדינות שהוא לא חייב, אבל בפועל ככה זה הולך. העם בוחר אלקטורים על פי מה שהאלקטור אומר, מי הוא יבחר כנשיא, והאלקטורים בוחרים את הנשיא. אז בסוף, העם בוחר את הנשיא. אז בשביל מה אני אצלח את האלקטורים? אמרנו. מנגנון סינון. כך אני בטוח שהנשיא הוא אדם רציני. עצם העובדה שככה זה הולך. אם כן לכאורה, הבחירות בארצות הברית הן יחסיות. אבל זה לא בדיוק כך. כי לגבי בחירת האלקטורים, נגיד מדינה, יש לה קליפורניה, 55 אלקטורים. רק רציתי לומר עוד משהו. רוב המדינות יש להם דעה נחושה. עושים בחירות אלקטורים. אבל ידוע מראש מה שיהיה. האם הם בעד רפובליקנים, בעד דמוקרטים. דמוקרטים יותר שמאל, רפובליקנים יותר ימין. משהו כזה ביחד. אבל יש מדינות מתנדנדות. Swing state. עכשיו, מדינת קליפורניה, יש 55 אלקטורים. אם כן, נגיד שיש 28 ככה, 27 ככה. הבדל של כל. אלה שיש להם 28, הם זוכים בכל ה-55 קולות. כל ה-55 חייבים לבחור על אותו דבר.
זה נקרא General Ticket. כרטיס, טופס כללי. Winner takes it all. המנצח, winner, takes, גורף, it all. כל הקופה. זה רובי. כלומר, זה לא יחסי. בתוך האלקטורט של כל מדינה ומדינה, זה לא יחסי, זה רובי. דבר שיכול לגרור, שיבחר נשיא ארצות הברית, שאין לו רוב, באומה, אלא דרך התיווך של האלקטורי. ככה קרה לבוש, הבן, ככה קרה לטראמפ. נסביר. נגיד שיש סך הכל 10 מדינות, לא 50, כדי לפשט. כל מדינה יש לה 10 אלקטורים, כדי לפשט. עכשיו, יש לי 4 מדינות שיש, לא, 6 מדינות שיש 6 נגד 4. בעד טראמפ. 6 נגד 4. אם כן, כל 10 צריכים להצביע בטראמפ. כלומר, יש לו 60 בוחרים. עכשיו, נותרו 4 מדינות. בארבע מדינות, נגיד, כל 10 הם בעד ביידן. 4 × 10 = 40. יוצא, אבל באמת, טראמפ יש לו ב-60, יש לו 36, וביידן יש לו 46 × 4 = 64. פי 2. הבנתם את הבלבול? יוצא שבגלל שבתוך האלקטורט, קבוצה, לא יודע איך זה נקרא, כנס, מועצת, האלקטורים, יש רוב, אז זה רובי, זה כולם. ואז יכול להיות בסוף, שאם היו עושים בחירות ישירות, א' היה נשיא. אבל כיוון שזה עובר דרך המדינה, פלוני הוא נשיא. וקל וחומר, אם יש מדינה גדולה, כמו קליפורניה, שיש 55, אם אני משיג 28, הרווחתי 27. אבל יש מדינה קטנה עם 3, לא חשוב. אז אני מאבד 3 קולות. יותר טוב לעשות עבודה, בחירות במדינות, קודם אמרנו במדינות שמתנדדות, swing state, כל אחד אפילו, כל אחד. יש 538 בוחרים, חצי זה 269, מספיק שיש לו 270, כל אחד. אם שניהם 269, אז זה הקונגרס, לא יודע מי, צריך להחליט. יוצא שהשיטה הזאת המסובכת, שהסברנו את הסיבות ההיסטוריות, כל מדינה, אני לא יודע אם עכשיו המדינות כל כך שונות,
אבל אז היו מאוד שונות. ואולי גם היום הן שונות. עובדה שיש מדינות שזה מאוד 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 בעד רפובליקנים. וכאלה שמאוד מאוד מאוד בעד, איך קוראים להם? דמוקרטים. ומדינות שהן מאוד מאוד מתנדנות. סווינג סטייט. אז כנראה, הן שונות. ירושלים זה לא תל אביב. ירושלים שליש דתיים, שליש חרדים, שליש ערבים. מעניין. תל אביב, כמעט כולם חילונים. זה לא אותו דבר, אבל אנחנו עם אחד, בסדר. יוצא, הנה, יש פה צ'אט. אוי, זה נמחק. למה זה נמחק? הנה, עדיין ככה מאוד, עדיין ככה מאוד, והשיטה הזאת באמת מעולה, לשמור על הדמוקרטיה שם. זה הרב מרדכי ציון. אפשר לדעת מה אתה מתערב? אתה בא מקנדה או בא מארצות הברית? ארצות הברית. אז מותר לו להתערב. כן. ככה מאוד, עדיין... ככה מאוד, הם מאוד שונים. כי כשמסתכלים על המפה היום, כמעט כל החופים הם דמוקרטיים, וכל הבפנים של המדינה זה רפובליקנים. נכון, נכון, נכון. וכי אנשים בחופים הם מאוד ליברליים. ויש גם הרבה אנשים שמהגרים לארצות הברית. אז יש הרבה אנשים שונים, אז מתרגלים להיות ליברלי ולקבל והכל. ואנשים באמצע אמריקה הם יותר אמריקאים, יותר מסורתיים. אבל גם הבעיה, הרב אמר, חוץ משיש אנשים שונים, אבל גם יש הרבה יותר אנשים שגרים בחופים. אז אם זה היה על פי רוב, החופים תמיד מנצחים את כולם. כי יש מדינות באמצע איווה, אין הרבה אנשים שם. אבל אם זה רק על פי רוב, אז אין להם קול בכלל. כמעט כל האמצע של אמריקה אין קול. אז זה באמת שומר על הדמוקרטיה שם. וגם יש מדינות שלא צריך... כן, זה מאפשר לא למחוק גם מדינת... כן, לא, וגם אני גרתי בניו יורק, אז זה לא משנה מה אני מצביע, כי זה תמיד דמוקרטי. דמוקרטי. אז זה מעצבן, כי אין לך באמת קול, אבל זה שומר על הזכויות של האחרים. כן. זה נכון. וגם, אגב, מה שהרב אמר, כן? מה שהרב אמר, שהילרי קלינטון, היא ניצחה ברוב. אבל, והיא אוהבת להגיד את זה, אבל זה משום שהיא טיפשית, כי היא הלכה למקומות שממילא מצביעים לה. אז לנצח שם זה לא חוכמה. צריך להגיע למקומות שזה, זה swing states, כמו שהרב אמר. ארצות הברית יש 330 מיליון תושבים, אבל יש רק 140 מיליון שמצביעים. כלומר, קרוב ל-200 מיליון לא אכפת להם. זאת אומרת שצריך לסחוף אנשים להצביע. אבל זה המועמדים עושים, לא יודע כמה זמן, שנה לפני כן. גם בארץ. לא 100% מצביעים, לא זוכר כמה. שני שליש או משהו, אחרים. לא אכפת להם. אפילו השנה בארצות הברית. אף על פי שזו אחת מהשנים הכי קשות. בעיות בריאותיות, בעיות כלכליות, בעיות גזעניות, מהפגנה וזה וזה. ובכל זאת, הרבה מהם לא אכפת להם. טוב, כדי לחזור לעם ישראל, מה עדיף לנו, טראמפ או ביידן? תשובה. תשאלו ישירות נביא. אנחנו לא נביאים. אנחנו יכולים רק לראות שבעבר הוא היה אדם טוב לנו, טראמפ. לא אמרתי שהוא עשה לשמה,
פוליטיקה זה לא לשמה. פוליטיקה זה כמו מסחר. עסקים. מותר לעסוק במסחר. אני לא חייב למכור לשמה. מותר לי למכור כדי להרוויח כסף. אבל זה לא משנה. לשמה או לא לשמה, צריך לומר תודה. וצריך לדעת. שמאז קום המדינה, ועוד לפני כן, האמריקאים, כל המשטרים האמריקאים כולם, עזרו לנו. הגנו עליהם. כולם. לא משנה נשיא זה, נשיא אחר. כמובן, מתוך אינטרס, אבל. אני אזכיר משהו. במלחמת יום הכיפורים, נגמר לנו הנשק. נגמר לנו התחמושת. באמריקאים, הם עשו גשר אווירי, הביאו לנו תחמושת. בלי זה, לא היה נעים. זה לא אומר שהיו מנצחים אותנו. כי יש לנו נשק גרעיני. זה לא רשמי. מסתכל בויקיפדיה בעברית, אין לנו נשק גרעיני. מסתכל ויקיפדיה בשפות אחרות, יש לנו נשק גרעיני. אומרים לכם, מה יש לכם בדימונה? מייצרים פצצות גרעיניות? שיבה תיכונית. יש טיל יריחו 300 קילומטר, 700 קילומטר, יריחו 2, טיל יריחו 700, 2,000 קילומטר. זה לא ישיבה תיכונית. זה כבר ישיבת הסדר או ישיבה גבוהה. חימשנו נשק גרעיני, מלחמת יום הכיפורים. אבל זה מאוד לא נעים. הרוסים קידמו ספינות עם טילים גרעיניים. מתחיל להיות לא נעים. אמרו האמריקאים לרוסים, איך אומרים? Take away, זוזו. לזכור, עזרו ועוזרים. פחות, יותר. לשמה, לא לשמה. בארצות הברית יש הרבה אידיאלים. כמו במדינות באירופה, אולי יותר. אז אם צריך הכרה טובה למצרים, כי היינו שם ומצאנו אכסניה בשעת הדרק, צריך הכרה טובה לאמריקאים. אבל זה או זה, אי אפשר לנבא. לקדוש ברוך הוא. לב מלאכים ביד השם. מי שיהיה, הקדוש ברוך הוא יודע לסדר לטובתם. טוב, עד כאן בחירות יחסיות. שלום.